טסבסקי, עכשיו מקבל חזרה, עידו לוי לא מצליח שם לשמור עליו, גם לא ירין חסן, מטוביץ' מוצא נהדר, עכשיו ההזדמנות של אבו חצרה, והכדור הזה בסופו של דבר מורחק, הרבה מאוד בלגן בהגנה של מכבי נתניה, אבל אבו חצרה לא מצליח להבקיע ממצב טוב. סולליך מגביה, עכשיו הנגיחה, הנה הכדור ברשת, זו הייתה רק שאלה של זמן, קריית שמונה פשוט יותר טובה ממכבי נתניה בדקות האחרונות, סולליך עם ההגבהה, שמעון אבו חצרה לבד לגמרי בהגנה של נתניה, נוגח פנימה בקלות, דקה שלישית, 1-0 קריית שמונה.